יום לפני הופעה, בלילה אני חולם חלום מוזר, והלילה לא היה שונה. לפני ההופעה חלמתי חלום מאוד מוזר. התעוררתי באמצע הלילה לתוך חושך נורא, לתוך צפיפות. לא הבנתי איפה אני, הכל היה חם ולח וצפוף. הסתכלתי למעלה ופתאום הבנתי, אני החיתול של התינוק של פאפה. הוא מחרבן לי על הראש, זה לא סבבה, זה לא סבבה. והתינוק אומר לי, למה לא סבבה? זה טוב, זה אוסף, זה טוב, זה ואני אומר לו, תינוק, חכה רגע, אל תעשה עליי קקי, שנייה, תפסיק. הוא אומר, למה? אני תינוק? אתה חיתול, אני אמור לעשות קקי בתוכך. אני אומר לו, רגע, תינוק, שנייה, אבל למה אתה עושה קקי לתוך חיתול? אתה כבר בן 20 ומשהו, אולי אפילו 30. למה? אתה כבר גדול. הוא אומר, כי אני יכול, כי אני יכול. הוא משחרר עליי הכל. ואני אומר לו, אבל תינוק של פאפה, למה אתה רוצה להיות סמל האולימפיאדה? למה אתה רוצה להיות סמל הנבחרת הישראלית האולימפיאדה? הרי אתה סמל מסחרי, יש בזה טעם לפגור, יש בזה טעם לפגור. והתינוק אומר לי, מה זה למה? אני חמוד ואני תינוק, אני אחלה קבע, וחוץ מזה, זה קמפיין פנסונה בכל העולם, אתה לא מבין, זה קמפיין פנסונה. ואני אומר לו, תקשיב תינוק, אתה לא מבין שזה באיזשהו מקום, זה לא אתי, זה לא מוסרי, ואני עושה, אוי, רגע, אני חושב שיש לי עוד קקי, אני הולך לעשות עוד קקי, ואני אומר לו, לא, תינוקי, לא. הוא אומר, הנה זה בא, הנה זה בא. פתאום אני קולט, אני החיתול של התינוק של פאפה. הוא מחרבן לי על הראש, זה לא סבבה, זה לא סבבה.
לשקר לכם, זאת לא הפעם הראשונה שחרבנו עליי. אבל זאת הפעם הראשונה שזה ירגיש לי זה לא פייר. פשוט לא פייר.